פראלימפית שמתאמנת לקראת האולימפיאדה השלישית שלה בריו 2016, היא גם מרצה ומנטורית, השנה בזכות סיפור חייה מעורר ההערצה וההשתאות, היא נבחרה להדליק משואה ביום העצמאות, ויש לה מסר אחד לכולנו, לכי על זה. שמייצג את מדינת ישראל באולימפיאדות, אבל עם מוגבלות. אז את המוגבלות אתן רואות, את הספורטיביות אתן מנחשות. אני באמת עכשיו מתאמנת לקראת אולימפיאדת ריו. אני צריכה עוד לעבור את המינימום האולימפי ביוני, אני עובדת מאוד מאוד קשה בשביל זה. אני מתאמנת בקייק אולימפי, פשוט ספורט מדהים. אבל יש לי מקצוע אמיתי, אני יודעת שעינת וגיא טענו שזה לא עבודה, אז סבבה, זה לא עבודה, אבל זה מקצוע לגמרי. אני אימא, אני אימא לעדן שבת 13, אימא של מיקה שהיא בת 5, אני נהנית מכל רגע, ואני בן אדם מאושר. אני באמת בן אדם מאושר. תודה רבה. אני בן אדם מאושר, ואני אגיד לכם, אני מגיל קטנצ'יק, ועוד גדלתי בצרפת, שזה כבר התחלה לא משהו, ועוד גדלתי להורים ניצולי שואה, שזה גם לא משהו. קרים, אלימים, לא כיפים, לא משהו, אבל אני החלטתי מגיל קטן שאיך שנולדתי ממש, אני החלטתי שאני כאן לטוב. אני החלטתי שמה שיש, זה טוב. אני אשלם לכם, אני אספר לכם ספויות קטן שקרה לי לפני יומיים. עשיתי בדיקת עיניים, כי פשוט אני כבר לא רואה מקרוב, אמרתי 47, אז אני לא רואה טוב מקרוב, אמרתי אני צריכה בדיקת עיניים, הלכתי לעשות בדיקת עיניים. ואז האופטיקאי אמר לי, פסקל, את לא רואה כלום. אמרתי, אני יודעת, אני לא זה, לא אמר לי, לא, לא, את לא רואה מקרוב, זה סבבה, זה מקובל, סבבה, ואת גם לא רואה מרחוק. ואז הבנתי שיש לי אסטיגמציה, זה אומר שיש לי צילינדר מאוד מאוד חזק בעין ימין, וגם קצת בעין שמאל. מה זה אומר? מגיל לידה, מאז שנולדתי, מאז שאני בעולם הזה, אני רואה הכל מטושטש. ואני לא ידעתי. אז זה פשוט דוגמה קטנה למה אני תמיד רואה הכל, ותמיד החלטתי שזה לטובה הכל, והכל טוב. ויום אחד חברה שלי אמרה לי, פסקל, כל החסכונות שלך, את לוקחת אותן ליתרונות. את קטנה ואת טוענת שזה יתרון, כי במטוס מספיק שנותנים לך מושב פנוי ואת כבר יכולה לישון. את נחה ואת חושבת שזה סבבה, זה נורא גנוב כזה, זה מגניב, זה כולם שמים לב אליי, אני לא צריכה לשים איפור שום דבר, כולם מסתכלים אליי במלא, נכון? ואני מטומטמת. ורד, חברה שלי, אמרה לי, תסדרי את השיער לפני שאת עולה לבמה. ורד, חבודה שלי, אהובה, אין לסדר את השיער שלי, זה לא ילך, אני מטומטמת, ככה זה, נולדתי ככה. מה שרציתי להגיד לכם זה דבר מאוד מאוד פשוט, זה הכל עניין של גישה. איך אנחנו לוקחות את זה, איך אנחנו מחליטות שזה צריך להיראות, איך אנחנו מחליטות לעשות את זה, איך אנחנו ניגשות לדבר הזה. זה ממש שם, זה ממש שם. להיות אישה זה יתרון,
הייתם פעם גבר שהוא לידה שתי בנות כמוני? לא, אין דבר כזה. מסכנים, הם לא יכולים, הם לא יודעים, זה אין להם כלום. אנחנו אחלה. אנחנו חזקות יותר, אנחנו יפות יותר. יש לנו מחשב הרבה יותר שווה. הכל ביותר. אז פשוט נמשיך ונלמד לבקש מה שמגיע לנו, ניקח מה שמגיע לנו, ונהיה מאושרות. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה רבה לפסקל ובהצלחה באולימפיאדה, יש עוד זמן.